שלום לכולם. נדבר על אסתר המלכה, ויש דבר מאוד מאוד משונה. כתוב בגמרא, וכתוב שאמר יהושע בן קורחה. אסתר הייתה ירקה, צבע ירוק, וחוט של חסד משוך עליה. הדבר הזה מאוד משונה. מה זאת אומרת? מה הגמרא אומרת ירוק? איך יכול להיות שאישה תהיה בצבע ירוק ותהיה יפהפייה ותהיה נמשכת על ידי כולם, וכולם אוהבים אותה ורוצים אותה ונראית כל כך יפה? היום כולם הרי בפורים מתחפשים לאסתר בגלל שהיא הייתה כל כך יפה. אז מה זה הירוקה הזאת? אז הארי הקדוש מסביר את הנושא הזה, והוא אומר, חומר רקע לפני זה, כשאנחנו אומרים קדיש ועונים אמן, אז אנחנו מושכים פעמיים אל. אל זה מידת הרחמים. פעם אל של אל רחום וחנון, ערך אפיים וכו', שזה י' ג' מידות הרחמים, ואל מי אל כמוך נושא עוון ועובר על פשע וכו'. המי אל כמוך מגיע דרגה שלו מהריח אנפין, מהכתר, מהדרגה הגבוהה ביותר ששם השפע מתחיל להגיע. ועובר דרך האל של אל רחום וחנון, שזה מה שנקרא הקדוש ברוך הוא, ומדרכו עובר דרך השכינה ומגיע אלינו. רחמים, מידות הרחמים שאנחנו צריכים אותם בכל דבר. כשנכנסה אסתר לבית של אחשוורוש, אחשוורוש זה הייתה בית של עבודה זרה. כשהייתה בית של עבודה זרה, היות והאל הראשון, שמי אל כמוך הוא כל כך קדוש וגבוה, עזב, ברח, נעלם. ואז אסתר אמרה, אלי אלי, למה עזבתני? למה שני האלים לא נמצאים יחד איתי להביא לי את ההערה הזאת, שנוכל לעזור לי לבוא ולהתגבר ולעשות את מה שאני צריכה לעשות, מה שאני אמורה לעשות? ולמה נשאר לי רק אל אחד? בשביל להסביר את הצבע הירוק והאל הזה שנשאר, יש לנו 3 דרגות רוחניות, שנקראים חסד, גבורה, תפארת, מיוצגים על ידי אברהם, יצחק ויעקב. שזה חסד, גבורה ותפארת. החסד, שזה אברהם, זה צבע לבן. גבורה, שזה יצחק, זה צבע אדום. והתפארת, שזה יעקב אבינו, שהוא מייצג את שניהם ביחד, שהוא מה שמשלים את שניהם ביחד, זה צבע ירוק. היות ונשאר רק ההערה של אל רחום וחנון, שזה כנגד התפארת, שזה כנגד יעקב אבינו, שזה מה שנקרא הקדוש ברוך הוא, זה מה שנשאר, אלי אלי, למה עזבתני? למה הלבן עזב ונשאר רק הירוק? היא נקראה ירקרוקת, משום שהיא קיבלה את ההערה מתפארת שזה צבע ירוק. וזה מה שהתכוונה הגמרא, כאשר היא הצפינה את זה, כי אסור היה לגלות את הסודות, היא הצפינה את זה, ומה שההערה שהייתה אצלה, זה מדרגה שנקראת תפארת, וזה הצבע של הדרגה שמתאר אותה, שמייצג אותה, זה צבע הירוק. יותר מזה, אומר גם תיקוני זוהר, על הדבר הזה בצורה קצת שונה. אומר, האסתר הייתה מיוצגת על ידי אתרוג. למה אתרוג? כי אתרוג זה כנגד המלכות, כנגד השכינה. והיות והאסתר מייצגת השכינה, היא נקראת אתרוג. ולאתרוג יש לו צבע ירק-רק. לכן, בשביל לא לספר על הכל ולהסביר את הכל ולהגיד שהיא הייתה מייצגת האתרוג, אלא אמרו הייתה ירק-רוקת, משום שצבע האתרוג הוא ירק, והאתרוג הוא מה שמייצג את השכינה, את המלכות, ולכן יש לנו את האתרוג שאנחנו מנענעים את הלולב עם האתרוג, שמייצג את המלכות, את השכינה, שאסתר מייצגת אותה.